איזה ניחוחות. שלום אתם, קרניים בורים, יקרים שלנו. היום אנחנו עושים ששליק ישראלי, כמו בקבקז. ויטלי, אתה לוקח לי את משפט הפתיחה? תגיד תודה שלא לוקח אותך כל העמוד. תגיד תודה שאתה לא נכנס לתנדיר הזה. איי ג'אן, איזה תנדיר. היום נכין חגיגת בשרים אמיתי. יש לנו פה שיפודי אנטריקוט, שיפודי פרגיות, יש לנו פה תומוק על העצם, שיפודי לבבות אבז, שיפודי טלה מדהים, יצא לנו כיף, חגיגה אמיתית. אני כבר נהיית הרעב. יאללה, בוא נתחיל? נתחיל. טוב חברים, את הלבבות אנחנו חייבים לנקות. איך מנקים את הלבבות אבז? פשוט מאוד, את הפס שומן אנחנו חותכים, ואז מתקבל לנו לב נקי. כך נשפד אותם, שיפוד לכל האורך, יהיה מעדן. אני יש לי לב נקי נקי. תבלון חברים, תבלין גריל, הכי פשוט, הכי טעים, יוצא מעדן. ועכשיו נכין שיפודי אנטריקוט מאנטריקוט שלם. ניקח סכין, נחתוך אותו בצורה עבה. קוביות גסות, חברים. אתה מבין? הכנתי לך אותו כבר? מוכן לשיפוד. בדיוק. נתח יפה יפה. יפה יפה. אנחנו רוצים את השיוש הזה, כי השיוש זה הטעם, השומן זה הטעם. אז חברים, מלח פלפל בלבד לשיפודי האנטריקוט שלנו. חברים, עכשיו נעשה שיפודי פרגיות בסיסיים. אני קונה בשרים גורמה רק באדום ירוק. עכשיו איטליה, אני רוצה להגיד לך מה יש פה בתבלין. יש פה פפריקה, יש פה סוכר קנים, רוזמרין, טיפה כמון שיהיה גם ניחוח אחר, מלח ופלפל לבן. אני רוצה גם לספר אתכם משהו שאתם לא יודעים על דניאל ג'אן, זה קרניבור רציני מאוד. הוא היית טבח גדול ראשי במסעדה מישלן באמסטרדם. אצל מי? אצל מושיק רוט. זה בן אדם. תקופה מדהימה, בן אדם גדול ובן אדם עם לב עוד יותר גדול, חברים. אתה מקבל היום עוד מישלן אחד ממני. זה מישלן קפקזי. ניקח עכשיו צלעות. תלה, ניתן לו מריחה עדינה מכל הצדדים. היא מריחה טוב מאוד. תשפד, ויטלי, תשפד. ועכשיו לפינאלה נשים את הטומוק היפה שלנו באמצע של הכלי המדהים הזה של התנדיר. נשים אותו מהאמצע, מוכן לתלייה. קרניבורים יקרים, זו התוצאה שלנו. ויטלי, תעשה לי סיבוב שווארמה, תראה לצופים בבית איזה יופי. יש לנו כאן טומוק באמצע, צלעות טלה, פרגיות, לבבות אבז, שיפודי אנטריקוט ולמטה ירקות. חברים, זה התנדיר המקורי, כמו שמשתמשים בחול, אר תנדיר, תכשיט אמיתי, מדהים, תוצאה מושלמת מחיצה. חברים יקרים, ארט טנדיר, חפשו בגוגל, או tandir.biz. עכשיו זה מוכן. איזה ניחוחות, יאללה. חבל שאי אפשר להביא ריח בסרטון. זה שישליק אמיתי, תראה את המיצים שלי. וזה ערק אמיתי, זחלאוי, 53, כוואר שחור. לחיי ארטנדיר, תנדיר מדהים, האורגינל, שהוציא לנו פה ארוחה מושלמת, מדויקת כמו שאנחנו אוהבים. אז באמת, עוד פעם לחיים. כבור בקרקע, לחיים. טוב, עכשיו אנחנו נאכל את הטומוק שלנו, אחרי שנתנו לו עוד כמה דקות מעבר לשיפודים, כי זה נתח שהוא יותר גדול, והגיע הזמן לפרוס אותו. אני רוצה מעניק אותך, זה חרב קצבים מקפקז של קרניבורי. חברים, השילוב בין הבשר המשובח שלנו לתנדיר, כלי מדהים שמוציא לנו את הבשר בצורה בלתי רגילה, אתם לפחות חייבים פעם אחת בחיים להכין בכלי הזה.